خرطوم على ربيع حيم بنتوم وقف لنا زي خوتوم يا وز خوت جدودوم. شو صار يا ابو تاج؟ شو غشي كل الليل يا غشيم؟ شو ذي شباب المشاع؟ شو قال لك هذا كدوش ابو الخيم اخوي الشباب؟ رجعت هي يشر من ماروكو سبانو يومين شت صعب והתהליך הוא גדול, לפעמים חושבים מישהו עשיר כל שנייה ושנייה הוא נהנה, אבל הוא דואג אולי יפסיד את הכיסא שלו. אנחנו סבלנו 24 שעות במכונית בתוך חום, יום ולילה נוסעים ונוסעים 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 כמה אלפי קילומטר, רק בשביל הנאה של חצי שעה. סבל של 24 שעות בשביל הנאה של חצי שעה, וזה היה שווה. אבל מה שהיה שווה היה כשהלכנו לרבי יצחק ויצחק עליו השלום, ושם הדוקשנים, מעולם הדוקשנים כמו הדוקשנים שהיו ממש יום שני, דוקשנים גדולים. וכשנים הדרכים הם בחזקת סכנה, אז לכך שהיו דרכים בנימיים על שני מטרים, היו גם ראינו מכוניות עוד במים, כמו שקורה פה בארץ הקודש, בבאר שבע, כשהולכים לים המלח, כשיש ירידה ועלייה, ויש שם נהר בפנים, באמצע סכנה. והיינו רצים, פתאום, ברוך השם, מישהו יצא, לא יודע איפה יצא, ועצר אותנו באמצע הלילה. ראינו איזו סכנה, לאן נכנסנו. חזרנו, עוד פעם אותו דבר. אז אמרנו, נו, אין מה לעשות. אנחנו נתיבר רבי דבר אסתר על השלום, שהיה אח של דבר סדק, שנהרג על קידוש השם. וטוב, אחר כך אמרנו לחזור, אבל אשתי אמרה לי, דוד, באנו להתפלל, חייב להמשיך. איפה? אז מישהו אמר לנו, עלה לי שזה כביש אחר, אולי ולשמע אם זה בסדר. לקחנו סיכון. והלכנו, גם שנה היה קצת מהיר, אבל היה אפשר לעבור. הבעיה היא איך לחזור. לא חשבנו על לחזור. היינו בתפילה, בעזרת השם, שנחזור יהיה אותו דבר. ולנו חזרנו כוח השם, היה אותו דבר. היה תענוג של חצי שעה. צער שעשית 4 שעות, סך הכל, תארו לכם רבותיי, אדם שהוא סופר כסף. כל רגע שהוא סופר כסף יש לו תענוג. מישהו תענוג, סופר. אבל אנחנו אומרים, איזה תענוג שלנו, הולכים, סבל, סבל. אבל הסבל היה באמת סבל. אבל כאשר מילינו את התפקיד, התפללנו ערבית, קצת תהילים, הקימה צדיקים, הרגשנו איזה אושר, אז ניקח שבבוקר, כשהאיר היום ואשתי הייתה כשצטרת למשפחה, מה הייתה אומרת? אה, איזה שמחה, אה, איזה שמחה. תסתכל עליה, שמחה כאילו ובחד מיליוני. כאילו מישהו נתן לה את הפעת ילום גדול. אז היא אפשר לראות איך איזה שמחה, איזה שמחה של מה? זה שמחה של אמונה. כשאחר רבותיי, רואים היום, הסטפלר על השלום, היה אומר משהו מדהים, היה אומר ככה, היה אומר
بعد بدأت أسمحها بعد أسمحها إذا ما مشت تخسر إشاء لأخي لحم كما إذا تسخن سبول كفيسة هي الكل بيانين إن الكل هي أربي لدي إيش لو إيش لدي بحيم וצריך את המזמר, וצריך לשים שם דלק, הכל היה, הכל היה שאין לקנות עוף, צריך לנקות אותו, צריך כמה זמן לקח לתקן עוף, בשר, אותו דבר, להכשיר אותו, ואותו דבר בעל הבית, אני מסכן, אני צריך כל שבוע לנסוע, להביא כסף, תלף לבדו, כמה אני סובל, אני סובל. אה, כדי שבשבת הוא יושב עם המשפחה שלו, שמח, הכל היינו קשיים. אומר היום, היום מי שיכול להיות כניסה, היום איש עוזרת, איש היום ממשלה עוזרת, היום ברוך השם, יש פתוח עצמה כתור, כבר כבר החלל יוצאת כבר, אפשר היום גם כל קלות. אז אומר, לפחות פעם אחרי כל הסבל הייתה שמחה, אבל היום, והיית רואה שמחה היום, היום הכל צ'יק צ'אק, תוך שנייה יש לך הכל. אתה הולך לראות כל איזה כל יעד, אתה לא מוכן, שבת מוכן, סלדות מוכן, הכל מוכן. אז איפה השמחה? אומר הסבל, השמחה היא רק בתורה. להפך, בדווקא בזמננו שהכל תקין, בדווקא בזמננו שהכל בסדר, והכל היום ברוך השם אפשר, היום כל החיים אפשר לעשות אותם בקלות, אני אפשר לקיטרין, הכל מוכן, גם כזה קיטרין יותר פחות, שאתה צריך לכולם, הכל בקלות. אז מה תהיה השמחה? אומר לך השמחה מאחד הקשור מאפשר לך שהכל היום בקלות, אז אתה חייב להשקיע מזמנך ללמוד התורה. אני רבותיי, אני עם הארץ לעומת מה שהוא אומר. מה שהוא אומר זה קודש קודשים, זה אמת. התורה זה ממש זה אמת. ואני רוצה להגיד לכם סוד, שגיליתי שהיום השמחה זה האמונה. ודאי שהתורה זה זה, ואפילו בשם משה עבדו, גם אמונה שאמונה וגם משה, משה זה תורה. אפילו בשם, אמונה לקדוש ברוך הוא, אבל גם משה הוא שר התורה. זאת אומרת שצריך גם תורה וגם אמונה. אני אומר, רבותיי, באמת, כשראיתי, אני בן אדם, אני בגיל 65, אני מבין בדברים. אבל כשאשתי, איך שהייתה אומרת, איזה שמחה כך הייתה אומרת למשפחה שלה, אה, אני מרגישה טוב, איזה שמחה, איזה שמחה, איזה שמחה. עסקי לארבע שעות, בתוך מכונית, אין חום, ללא שינה, בלי כלום, וזה כל השמחה. וכמה סבלנו, וכמה ממש מאות קילומטר שנצחנו עוד פעם נוסי בכבישי בסכנה, והיינו ממש במתח, אולי ידעו איזה גל של מים להעיף את כולנו. מה, את זה אתם אומרים שמחה? זה אמונה. האמונה, רבותיי, יש לנו זכות שאפשר להיות שמח כל פעם שאני אומר ברוך השם. ברוך השם זה אמונה, ברוך השם בשמחה. זה אמונה, שתראו את רבותיי, היום, ברוך השם, עובדו השם, יש לי מכונת כביסה, ברוך השם, יש לי מכונת כביסה עכשיו, אני לא צריכה לעבור כל היום כדי לחפש את הבגלים, כדי להגיש אותם, מה תעשי משרה הזאת, מה תעשי חדה? חדה, אני לא עושה מצוות, משרות תעסוקה, ללמוד התורה, ללמוד קצת תהילים, קצת סיפורי צדיקים, אמונה. צדיק באמונתו יחיה. רבותיי, כשאני לומד את הפרשה של השבוע, שכתוב שאהרון הכהן, כשראה שכל עם ישראל עושים את המסיבה הגדולה לחנוכת המשכן, רואים שעם ישראל
שמחים כל יום, כל יום שמחים, כל שבט מביא את הכובע שלו, כל העולם שמחים איתו, איזה שמחה הייתה. ואני מתאר לעצמי, אהרון הכהן יודע שהוא לא מוזמן. הרי אני מתאר לעצמי שאהרון הכהן הוא היה בעל הבית של בית המקדש. הוא היה צריך לעוד שמחה. הוא היה צריך לעוד להם שמחה. תתארו לכם אם היה עוזר להם פקצות. אהרון הכהן עושה פקצות? הרי אהרון הכהן אוהב שלום וגידו שלום. מצד אחד, הוא שמח שכל נשיא בישראל מביא את הקורבן שלו. אני אוהב לייצר ולתאר לעצמי דברים. הוא אומר, איך הוא מחייב, איך נחשון, איזה זכות יש לך. אני ממש שמח, אחר ושמח בדיבור, זה היה סוף של אהרון הכהן, שהייתה לי שמחה לא קצתה בפנים, עושים שעמד כאילו חייך אחד בלב שלו, כלל, חס ושלום. היה לאחר ושמח בדיבור, יודע שהוא לא מוזמן, ועושה את העבודה שלו ממש בשמחה, בשביל האחרים, אבל חד שלפה. הוא לא מוזמן. ושאלתי לעצמי שאלה, למה משה רבינו לא בא לנחם אותו? למה לא יבוא לנחם אותו? מה, משה רבינו הוא בעל רוח הקודש, הוא נביא, הוא יודע הכל. למה שלא יבוא לנחם אותו, יגיד, אהרון אחי, ברוך השם, אתה יש לך הכל בבית המקדש, אתה בעל הבית, אתה, מה חסר לך? הכדורת הכל, אתה בעל הבית, אתה כהן הגדול, אתה רואה שבעדך לא כלום כאן, גם השכנה, אבל בשבילך, הכל בשבילך, ואתה מחכה על ישראל, ואתה, אומרים, לא, משה רבינו יושב בצד, לא משה רבינו, הוא לא היה אכפת לו, שהשבט שלו היה מוזמן, כי הוא, בשבילו, זה היה כמו שלו, הוא רואה, זה מה שרצה, הוא מקבל, איזה הוא זה. עוד אהרון, הראשי מתנדיב, ספרו אותם לבד, לא ספרו אותם עם שאר סבורי שהיו חשיבות לביונו של מלך. מה אתה, כן, למה, לא אני, כמו שבתי, ולא... שמשה רבינו ינחם אותו. אין לו מנחם אותו, לא מלך כלום. אבל הקדוש ברוך הוא, מיד אחרי פרשת חנוכה, אתה מזבח, זה אני אשר. פרשת חנוכה, אני אבער אותך, בא לנחם אותו, לא שלך, גדולה בשבילהם. כי השם הבין אותו. השם הבין אותו. והחלטתי אותו כתוב על יעצבי אהרון. שבחו של אהרון זה שקיבל את התחומים של הקדוש ברוך הוא. וקיבל, קיבל. ויעצבי אהרון, מה זה ביעצבי מה איש? הרי המילה של לעצות, קיבל. כי הייתה חשד עקל. בואו שואל, אתה מחייך, אתה רואה אותו מחייך, ובפנים חשד עקל. סתירה. מחייך לכולם. זה כמו גילו עיד את השם, גילו וגם גיל משמחה, גם פה אנחנו רואים שגילו אחד האדם, כאן אנחנו רואים משה אהרון הכהן, מצד אחד הוא שמח, חשד אחרי זה גם פנימי, אישי, שמשה אבינו כאילו לא יכול לפצות אותו, להגיד לו משהו, תגיד לו משהו, תגיד לו, לא אומר כלום. אתם רוצים לדעת את הסוד? זה במטוס על הירח. מי שמפסיד איזו מצווה, אין מי שיכול לנחם אותך בה. מה שהלך לך. מי שביטל מזמן רגע, אותו רגע, הוא לא יכול ל... אין לו תנות לשלוטים. רק אולי נעשה איזו מצווה ששפעת, איזו מסירות נפש גדולה שיכולה להשתה. אבל אפילו אחי, אני אומר, אז הייתי עושה מצווה שבעה מסירות נפש, כנראה לא הייתי מן המסירות, ואני חושב, לא זאת ולא זאת. אין גבול. משה רבינו הוא לא יכול לנחם על הפסד דבר. כאילו הוא אומר, אולי הוא צודק. מה אני יכול להגיד? ומה אני יכול לנחם אותו? אבל אם אני אנחם אותו בכל התנאים שיש בעולם,
אין טיימס תלחומי, אין מילים, אין, אני יכול, אין מילים, למדתי, גם הוא רוצה לעשות חלוקת המסליח. אבל אני שואל את הבית, נכון שאתה בבית, רוצה לעשות. מה אני יכול להגיד לו? רק הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו, ורק הקדוש ברוך הוא יכול לקבל ביעץ כנער. רק הקדוש ברוך הוא יכול לקבל. אז זה סיבוב שלך, הקדוש ברוך הוא, אז אני מקבל. אין מי שיכול לנחם, חס וחלילה, מי שלא קם לתפילה, או מי שמתפלל, או מי שהפסיד איזה שיעור, נגיד לו, אין זה שם אתה תשיב את זה. אין לנו מוזיק החולה, רבותיי, אני מכיר את צדיקים, שיכולים בכמה בחור, על קצות החושן, מספרים עליו, זה מורה ברבי, אחרי שמואל לוקיה שסיפר לי את זה, הוא סיפר לי שהצער שהיה לה קצות החושן בגלל שהיה חולה וצריך לשתות משהו מכיפור, זה נתן לו איזה צער כל כך גדול, עד שבשמיים ראו את הצער שלו ונתנו לו חוכמה לחבר שלושה ספרים, ביניהם הקצות החושן. שם שמעת אתה ולמילואים, לא? כן? כן. רק הקדוש ברוך הוא ידע הצער שהיה לו. אני בטוח שאבא שלי אומר לו, נעתי ועשיתי, אתה חולה, כפרה, אין לך מה לדאוג. כן, אבל זה מילים כאלה, זה לא מנחמים, לא מנחמים. עבודה אני רוצה לספר לכם סיפור שאף פעם לא ידעתי ממנו אתמול. אני מתפלא, אני אל הסבא שלי רבי חיפי בנם, מרכיב ושומע. אבל מה ששמעתי אתמול זה לא רבי חיים אחי מכיר, אני לא יודע איך מי איש, אולי כמה, אני פעם שמעתי את זה, אפילו אבא לא סיפר לי, לא סיפר לי את זה. הפעם לא ידעתי את זה, אני לא ידעתי דבר שישנים דבר כזה. בפרט אנחנו יודעים על רבי חיים פתאום גדול, היה מעוז ומגדול, ראש אביתי וכולי וכולי. אבל על הגדלות בתורה של רבי חיים פתאום סבא, ידעתי שהיה גדול, אבל היה גדול רק על החסד שלו, על הניסים שלו, על האמונה שלו, על הרבה דברים שהיה עושה, אבל על הכוח שלו, בלימוד לא ידעתי. ועד כמה היה יכול למסור לאחרים, ושדברים שנתקבלו את זה, לא ידעתי. ידעתי בגדולתו, אבל לא ידעתי מה שנוזר לי לכם היום. ופה מתקשר אליי מניו יורק, אדם קוראים לו שמואל אלבאז. הוא גר בניו יורק, אני מכיר אותו, ואשתו ששים שחלה רפואה של אמא, חולה. הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה יודע שאבא שלי הוא בעיסאו הרב, כמו אתה היום נולדת. אמרתי לו, כן. אבל אתה יודע, לדעתי שהסבא שלו קוראים לו רבי מסעוד אלבאז, הוא היה גמל של רבי חיפיתו לשלוש שנים. אני ידעתי שהסבא לא היה לו גבל קרוע, לא היה לו. תמיד היה לו גם גבל פעם חודש, פעם חודשיים, פעם שלוש חודשים. לא יותר לי, תמיד זה, כי לא רצה לי, ככה, לא רצה שיהיו אצלו גבוהים, תמיד זה, תמיד אני אסתובב עם שיעור אחר, תמיד זה ככה, לפעמים אני מחליף אותם כל הזמן. אבל לי שהשרה שלו, הוא היה גם היוצר רבי חיפיתו שלוש שנים, שלוש שנים. אמרתי לו, כן, שלוש שנים זה דבר חזירי. מעניין, זה מדי, אני יודע שאני לא היו. אבל למה שלוש שנים? כי הוא ביקש לרבי חיפיתו שילמד את התורה, וזה יהיה השכר שלו. ללמוד את התורה. בזמנים הפנויים. תשמעו מה אמר לי הבן אדם הזה אתמול. אבל אבא שלו, אוהב, סיפר לו, לבן שלו, שרבי חיפיתו למד עם אבא שלו את כל הש"ס בעל פה במשך שלוש שנים.
قال لي يا مات لما تتحزوا بس ما تتبدع أني عبد لكن يتزي بشمخة إذا كان زي ذلك فعلا شمخة أما اللي رأي ذلك هاديشتي حولا مش تمسكنا حولا بيقول أني حاسح أني أخوي بس الشكير كاشني أني ببكيش ممخة تتبلل عليها بني أمي لك كيف يش أمات تسبري حبك بمروكو بمتا شابا شلقا هسابا شلقا هي مشارك ولا تسبري سيبو أما يسيبو الدين لي أما هبا شلقا يومي תני, כשנוקטני, כשנלמד של אבות על הישיבה, שתהיו גדולים כמו האבא שלו, שלמד את כל השש בשלוש שנים, עם רבים כאילו בעלפי. אז אשתי אמרה לי אתמול, מה אפשר ללמוד כל השש בעלפי? אמרתי לה, כן. הנה, מה רחם כן מסכים? כל השש, פה עובר. כל שנה עושה את הסיום של כל השעס, פעמי ירושלמי, וכמעט כל התורה, זה כן שייך. אבל איך הסבא שלו קלט כל השעס בעל פי בשלוש שנים? אמרתי, ודאי שיש פה זכות גדולה. ודאי, אני סתם, למה אני מספר לכם את זה? אני אומר לכם את זה, אתם יודעים בזה, אני ראיתי בניו-יורק, הייתי במרוקו, חודש שנשעתי הרבה, הרבה נשעת, נזעתי. ראיתי ילדים בגיל שש, ילדים בגיל שש, עם האלפון. כל מה שלא עושים, את נכנסים לימודים, ואין נכנסים שש, עם להבין, בקודש לחוד, עם הם של שכל, להפעיל המכשיר הזה, שהוא פגיח וחכם, להבין, להבין, להבין. חבל, ראש כזה, והייתי הרב נחמן ברסלב עליו השלום. עד כמה היה גדול רק בגיל שש? כמה לא מבינה היה גדול בגיל שלוש? כמה הרמב״ם היה גדול? כמה גדולים היו גדולים? כמה ריבונו של עולם? מה הרמב״ם שלך? כמה היה גדול? כמה היו גדולים, גדולים, גדולים בתורה? למה? כי הראש שלהם היה ראש חלק. ראש חלק, וראש חלק נקי בפילות הסורות, נקי מדברים רעים, נקי מלשון הרע. אז כשהראש נקי, הוא יכול לקלוט את כל התורה גם בגיל צעיר. תראו רבותיי מה שאמרתי השבוע. אמרתי השבוע שבקליבי סופרים אותם במקל חודש. למה במקל חודש? אלא מה, מכל חודש הוא יכול לעבוד את המקדש מכל חודש? מאחר והילד הזה הוא בן לוי, והנביאים הם יראו משפט אחד ליעקב, על בני הילדים יש להם התפקיד ללמד תורה לעם ישראל, אז בוודאי שהבנים הללו הם כבר, הם בהיריון של קדושת עבודת המלך, גם בתוך עימו היה שעת שירות ולשמעות להקדוש ברוך. הרי המלאך מלמד תורה לבן. ריבונו של עולם, המלאך מלמד כל תורה כולה לתינוק הזה במעימו, ואחר כך הוא שוכח, אבל הוא שכח, אבל אם יישב וילמד תורה, אז הכל יחזור לו. גם בגיל שלוש יחזור לו הכל. הוא גילה, תלוי איך מחנכים אותו. כן, והילד הזה, התינוק הזה שבקליבי, הוא בגיל חודש, נכון, אבל אם היה יכול לעבוד, היה ראוי לעבוד, אבל יש לו פחות. יש לו פחות. אנחנו ברוך השם, אתם הבחורים שלה, כמה אני מעריך אתכם. אני יודע כמה זה קשה לזמננו, לשבת ללמוד תורה ועמל. מי שנשוי, נשוי. מי שאיש לא נשוי, בתורת אומנותו זה. אבל יש להם כבר עמל של משפחה. אבל אתם יודעים מה הולך ברחוב, אתם יודעים זה הקיץ, אתם יודעים. אבל אתם חושבים איך לסיים את הסדרים של השנה. אבל אתם חושבים לאיזה שבעה ילך, עם מי אני אתחתן, איך אני אבנה את הבית שלי. על זה אתם חושבים היום.
זה מה שיש לכם בראש היום. אין לכם דבר אחר בראש. זה מה שיש לכם בראש. וגמרי במשנים, וגמרי זמן אתם בכלל, כשאמרתי בפתק ובשבועות, ישבתם ועושבתם שעות, אגבי שעות, אשריכם, לזה אין תשלום. אהרון הכהן חרשה דעתה מצד אחד והיה שמח מצד אחר. בשביל אחרים היה שמח, אבל בשביל אשם עצמו, למה גם אני ראי כמו אתה מוהם? מי יכול לנצות אותו? מי יכול לנחם אותו? אף אחד, גם משה רבינו מבין אותו. משה רבינו מבין אותו. רק מי שיכול לצפות עליו ולנחם אותו, זה רק הכל שאומר אותו. שאומר לו, אהרון, שלך על כולנו שלהם. עכשיו הייתי לך מצווה שיתשתים לך את הכל. טוב, הוא קיבל. לאחר זה ציווי של הקדוש ברוך הוא מקבל. אולי אם היה מישהו אחר, לא יכול לקבל. עכשיו בוא נגיע הזמן. זה יום ראשון, הייתי לי חתונה, הייתי שעה טובה. בחתונה הזאת, היה בי, שמה בי, בצרפה, בזמן. אבל כתוב בהזמנה, הפתעה. מה זה הפתעה? לא כתוב איפה עושים החתונה. אתם מקבלים הזמנות, כבר ישמע כתובת איפה החתונה. כן? זה אחרת. אתם בני תורה, תקבלו הזמנה וכתוב שם הפתעה, מה זה תעשו? זה זרקו אותה. הוא תגידו, תתקשרו אליו על הביתה, מה עוד פה? הפתעה. אף אחד לא יודע איפה החתונה. אז בעצם ביום ראשון, אז היו צריכים לעלות לאוטובוסים. אני לא רציתי לעלות לאוטובוס, אבל תראה, אני לא רוצה הפתעה, אני רוצה כתובת. היה שם נהג, רק לי לבד נתנו את הנהג את הכתובת. ובאמת הייתה הפתעה. הפתעה שעשה חתונה מעל איזה הר, הייתה יכול לראות את הים מרחוק, ממש איזה יופי. ממש עולם הזה. התחלתי לחשוב. אמרתי את זה, אתה יודע, דבי, הייתה לי לדבר עצמי, וכל עצמי דבי. התפעה שאני מדבר עם עצמי. אבל דבי, החיים כולם מילים הפתעות. יש הפתעות טובות. יש הפתעות טובות. יש כל מיני של הפתעות. יש הפתעות. האדם חיית כל הזמן בהפתעה. לא יש לה. גם עם ציעה. אתה רוצה משהו, הפתעה. מה שחצת. החיים מלאים הפתעות. אבל דבר אחד עוד צריך לדעת, שהפתעות צריך תמיד להתכונן להפתעות, זה חיים של הפתעות. חיים כל הזמן, זה לא רק איש לך הפתעה. חיים כמצוות הם באים להפתעה. כמו גם אישה, מה זה אישה מה למצדות? גם האישה זה נסיעה, זה הפתעה. אלא מה שצריך, יש הפתעות טובות, יש הפתעות שהן לא טובות. העיקר הוא שיקבל את הכל באהבה, ושתהיה לה אמונה בקדוש ברוך הוא, שכל מה זה עגל רחמנא ליתר עביד, זהו, הפתעה טובה, זהו. אבל מודה, ההצעה הכי קשה זה להחמיה ב-20 שנה. כשאדם חושב כל הזמן שהוא יושב ולומד תורה, והנה ההפתעה בשלוש שנה, בשנה בשמיים, אין לו מקום טוב. זה הפתעה. זה הפתעה שהיא לא טובה. הפתעה שהיא ממש מסוכנת. כל החיים שלו למד, וכולי וכולי וכולי, או! צעד משהו מראה שתודה, אני שוב לא יפסיד הכל. איזה הפתעה, איזה הפתעה, איזה ביזיונות, איזה ביזיונות. כולם מסתכלים עליו. את כל, אביי, הרבה, רבי שמעון, כולם, כל צדיקים, כולם מסתכלים עליו. על אדם, אדם, איך הרסת? אתה מדור, איך אתה מדור את זה? איזה הפתעה. התקבלתי של שמיים, איזה לי של שמיים. מי יודע, אין, והנקדוש ברוך הוא בשמיים, הוא אמר, אין, שלא יהיה לי של שמיים. רק כמו שאפילו ידע מה זה, הוא אין את גדולי הדור שיודע מה זה של שמיים. מי אנחנו להגיד שזה של שמיים? מי אנחנו בכלל?
بقى بخلاف ما بس تقول يا ربي نمتي شيء وش لا تعود ما زي هذا أبدا مع زي غيتي أبى يا ربي تاني أول أفتاء آخر يعني ما كوك شيء قاتي أتي لبعد ما أسمع مدهيم يا كل أبدا أفتاء آخر شيء بابو تربي ما يحسر بس أتشمالي حسر بيها بالدوري حسر طب ولو بلو خشين أبدا تجيني ما يحالي تبلوبوا أفتاعوا حتى تعطينا مبتاعة شتيني حيثة تعطينا مبتاعة شتيني حيثة فإذا مشتيني يبقى خشيني تستيع لا يعني ما يفتع الطبع لا يفتع حلح هالفخل تعطي حرا لا يفتع الطبع شيء يتفعي شيء تمام شيء يفتع الطبع فهو داي إيفشار الدعاء ما زي اعرخ الزمان אנחנו עכשיו מתקדמים אחרי מתן תורה, מתקדמים בעזרת השם, היום בעזרת השם מתקדמים את השם מבין הזמנים הגדולים שחכה לחשבון הנפש הגדול, שעבר עד חודשים עוד. חיים יומיים מלאים הפתעות. העיקר רבותיי, תלמדו מה שאמרתי לכם עכשיו. על הפסד זמן, על הפסד דקה, על הפסד מצווה, על הפסד, מישהו שתי הרבה, מישהו בכל, מכל כל, גם עוד, למה הוא עובד מלאכות? צריך להגיש את הצער הזה. רבותיי, אני מסיים בסיפור אחד, שאתמו בלילה, לפני שנתנו לנו איחור של שעתיים במטוס, ואמרתי לעצמי, אלה שעתיים, אני לא יכול להעביר אותם ככה בשטויות, אני אשור. הגמרא מספרת, שעות טוב איזה, ואתם תאהבתו על מה שאני רוצה להגיד לכם. הגמרא מספרת, שהיה פעם רב כהנא שהחליט לבוא ללמוד תורה אצל רבי יוחנן. ואז ביקש רשות מרב, אם אני יכול ללכת ללמוד תורה אצל רבי יוחנן, בסדר, אבל בתנאי אחד. במשך שבע שנים, אל תשאלו שאלות, אתה תשמע. כי התורה של בבל, תורה של ירושלים, זה לא אותו דבר. אתה צריך, אם אתה רוצה כבר ללמוד תורה אצלו, אתה חייב, ראשית כל, רק להכיר את הדרך הלימוד שלו. ואחר כך, אחרי שבע שנים, אתה כבר יכול להיכנס ללימוד של רבי יוחנן, אבל בסדר. אז מיד כשהוא הגיע באוצר רבי יוחנן, אמרו לו, או רבי יוחנן, ארי עלה מבבל. ארי עלה מבבל. אדם גדול, ארי, חבר'ה, ברוך בבל. ברוך הבא שלי, לא מוכשר בו. אז הושיבו אותו בשורה הראשונה. כי אמרו, ארי עלה מבבל. אז התחיל רבי יוחנן. פלפל, חולה וחולה וחולה, שואל את רב כהנא, רב כהנא לא עונה לו. בגלל שלא ענה, הושיבו אותו שורה אחורה. וכך וכך וכך, הוא לא עונה לו לדבר משורה לשורה עד שהגיעו לשורה השביעית. רבי יוחנן אמר, זה הוא, זה הריש על המבלה, שזה לא נתן לי התשובה. רב כהנא התפלל, אמר ריבון של עולם, בזכות אלה שבע שורות שעברתי, ביזיונות שספקתי, היא נחשב כאילו שתקתי שבע שנים, ואני אתן תשובות. ושאל רבי יוחנן, רבי, אולי לך נחזור עוד פעם. יאללה, נחזור. התחיל לשאול, לשאול, תארו לכם רבותיי, יש את כל אני, פלפיטו, אני מתאר עצמי רבי יוחנן, אדם זקן מאוד, עוד פעם איזה סבלנות הוא רוצה לחזור. למה? כי הוא רוצה לדעת מי זה ארי שעלה מבבל, מה מי הוא? אומרים עליו ארי עלה מבבל, ארי זה ארי שבחבורה, אני רוצה לשמוע, הוא שתק במשך כמה שעות, שווה. עוד פעם תתפלבל, יותר תתפלבל, ומה? ומקטינים אותו לעבוד, תתקדם, תתקדם,
شو أشيشي حبيشي رجعيت شنيشي شيني بسوف وشيبوتو بشورة ראשونة يحملو بوينة تنين حبوب أنا أقول لك هيلو هي الزكاة اللي يتسكن لعبين إتا عفافة إتا خطان إتا قبوتنا بعد العين شدو هو عيفوت يتبين هو لو عيف أما تدي لعبين إتا قبوت شدو بعد العين هي عيف استكال على يرآه شكيلو بحيخ أما ما تنصحك علي אבל לא כבוד הרב, אני נולדתי ככה עם החור בשפתיים וזה אני נפק לי ואני מחייך, אבל אני לא צוחק. אבל עם כל זאת, הייתה לו הקפדה עליו ונפל זה מת. מת. נפטר. רב כהנא נפטר. הלכו וקברו אותו. הלכו וקברו אותו. ברגע שקברו אותו, באו למחרת אותו, לבית המדרש, ומיד רבי יוחנן, אבל איפה רב כהנא? רב כהנא, שבת חיים נפטר. מה הוא נפטר? כן, הוא נפטר. אתמול התפנת עליו, חשבת שהוא צוחק עליך, באמת. איפה קברתם אותו? ותתען איזה נערה. קחו אותי לשם. לקחו אותו לשם. והתחיל. ראה שם איזה נחש עומס. אמר, תן לי לעבוש כנס הרע אצל התלמיד. הנחש הוא זז. הוא מבין את השפה. מבין הכל. הוא עלי נביא למוות לדעת הכל, ואנחנו מבינים את השפה שלה. רבי יוחנן אומר לו, תן לחבר שיכנס לחבר שלו. הוא לא, הנחש לא זז. תן לתלמיד שיכנס לרב שלו. אני רבי יוחנן התלמיד. הנחש הלך הצדה ונכנס רבי יוחנן המערה. התחיל לצעוק ולבכות. רבי רבי איפה אתה? קום. בוא נלמד תורה. אתה באת ללמוד תורה. הנה רבי רב כהנא עונה לו, לא, לא, לא. עכשיו שאני בגבול עולם אני לא רוצה. תקווה בגן עדן, ברוך השם. נשמע לאמר שאמר לו, מאחר התעמתי טעם המוות, אני לא רוצה עוד פעם לחיות ולמות. תודה רבה. רבי יוחנן יצא למערה. התחלתי לשאול את עצמי, באמת, אני לא מבין. הרי בדקת בעולם הזה אפשר ללמוד תורה. עכשיו אתה אומר הבא, אין אצל הרבה. ואם רבי רב כהנא בא ללמוד תורה ואמר לו רב, במשך שבע שנים אתה עני, זאת אומרת שיש לו עוד שנים לחיות. למה הוא רוצה למות? אתה יודע, טוב, אני עכשיו מתחיל להיות סליחה. אז מה, ישר עוד פעמיים, אז מה? שווה. שווה למות ולמות עוד פעם הקדימות חי. זה לא כמו שאפילו כמה זמן רצה להיות חי. הקדימות קיים תורה מצוות. מצוות זה רק בעולם הזה, לא בעולם הבא. אז רבותיי, אני מבין, שלכהנא יקום. שיקום. שיקום, ילך לישיבה ללמוד תורה אצל רבי יוחנן. למה לא רוצה לקום? חבל על הזמן. יפה שעה אחת של תורה ומצוות והסיפורים על זה לכל חיי העולם הבא. אבל גם שמה הכל עבור עכשיו לכל חיי העולם הבא. אבל הצדיק הזה יודע שיש לו עוד שנים לחיות. אתם מכירים את הסיפור של דוד המלך, של אדם הראשון, שהוא מתחרה את המתנשיים של דוד המלך הוצאות לחיות. מה הסיבה שלא רצה לחיות? רבותיי, אתמול בלילה עלה לי רעיון, ממש רעיון, חבל שאין לנו זמן,
العصوب بجبه حزال بيبوت غن بجبه حزال كم ما يشي موت بجبه حزال كم ما يشي موت ما معصم شلال لأف كان رغبت لكم فتشي وتسعود للموت فتشي وهذا يوم بعد בלבד ידעו שלאים רק ללמוד תורה עם רבי יוחנן וסך הכל כמה ישב איתו כמה שעות זהו הוא בא ללמוד תורה הרבה שנים אלא הרב כהנא הוא ראה שהנחש לא זז כשרבי יוחנן אמר שכנס הרבי של התלמיד הנחש לא זז כשאמר רבי יוחנן שחבר כנס החבר מתי הוא זז? כשאמר שהתלמיד ייכנס אצל הרב. אמר הרב כהנא, מה? אני התלמיד? והוא הרב שלי, ואני הרב שלו. אני התלמיד. אני התלמיד. ומיד, עכשיו הוא מחשיבים אותו שהוא התלמיד שלי ואני הרב שלו. איך אני יכול לסעוד על כזה? אני מעדיף להישאר לה. קבר? ואני לא אקום. ואחד הוא קרא לי, רבי, זאת אומרת שאני הרב שלו, איך אפשר שאני הרב שלו? אני התלמיד שלו, אני לא הרב שלו. איך אני יכול לבזות אותו שהוא הרב, שאני הרב שלו? כדי למות, להישאר מת, ולוותר על הכל, ושלא חס ושלום, ממצב שהוא יתנהג איתי ואת כולם, הוא מבוגר ומצייר, שאני הרב שלו, הוא עלינה. היום ארון רבים בדור שלנו. אם רק הצעירים להבין המוסר של הסיפור הזה. זה רבוני הדעה על אותך. כמה אדם יכול להתעלות דק בדברים קטנים כאלה. אלא בארון רבים היום, היצר הגדול מאוד. היצעה גדול מאוד היום, היצעה גדול מאוד, שמכניס את צערה, היצעה מכניס בלב של אדם, אני המלך, אני הרב, הוא התלמיד. הרב הוא התלמיד. תראה רב כהנא, העדיף למות ולהישאר מת תחת הקבר, רק כדי שיהיה מצב שהרב שלו, מי מרגיש שהוא התלמיד של רב כהנא? מי יכול לעשות דבר כזה? אבל זה המוסר. הייתי רבותי בן אדם השבוע, איך דיבר לי לשון הרע על איזה אחד מהגדולים? אמרתי, תשמע, בן כמה אתה? אמר לי, למה? אמר לי, אני רוצה לדעת בכמה אתה. אמר לי, 32. 32, אתה מדבר לשון הרע על צדיק בגיל כמעט. מאה? אתה לא מתבייש? מה אתה רוצה להגיד לי שאתה הרב והוא התלמיד? זה הדור שבו אנחנו חיים היום. שמיד הקטנים רוצים להיות הגדולים והגדולים מחשבים אותם בקטנים. אוי לנו מה שאנחנו שומעים היום. אוי מה שהאוזניים על ירושלים. ולחצו על רבותיי, עד כמה אהרון הכהן מחפש רק מצוות, מחפש. הוא שמח במצוות שאנשים עושים. הוא שמח בשמחה גדולה, אלא בשמחה. ממש בהלב עם חום ומצל אחר עצוב. זה מה שגם אני יכול לעשות אותו סתם. מי ינחם אותי? מי ינחם אותי? אין לי שמה ינחם אותי. גם האח שלו לא יכול לנחם אותו. אוי רבותיי, כשאדם בידו לשתוק או בידו להגן על צדיק או להגן והוא שותק ולא הולך לו. מה יגיד אחר כך? מה יגיד אחר שרוב הוא אחר כך? רבותיי, בעלותך את הנרות. רבותיי, אדם כשנפטר והולך לבית עולמו, רק כשמדליקים את הנרות לנשמת ובחלותך מעלים אותו עוד יותר ויותר דרכות. מזכירים למצוות שעשה, או עושים מצוות לנשמתו,
بيعرض خائفة نيروس الجمود بالنار لما لو غير أيوز شبعت نيروس طب وزيك أدام حي متعلم أدام ميت كافي متعلم مما عليتو أبنى شلو أحيرين معلمتو حكامو ينقوبلو ماشي ينقوبلو زاحت مش عن إسرائيل هذا هو ما مش بحشيله يا اسمع هو وحيخة وحيخة הרבה דברים יש ללמוד מהפרשה הזאת. הרבה דברים. כשזה נוגע ללימוד התורה, כשזה נוגע להפסד של מצווה, להפסד של התרוממות, של התעלות, אין מי שיכול לנחם אותך בזה. ההפסד הוא כולו שלך. חבל. אבל מאמן, הקדוש ברוך הוא, אולי הקדוש ברוך הוא, ישלח לך איזה מצווה לעשות, שישיב, וזה יכול להשיב. אבל איך שזה לעצמך, תפסד כך. אומר רבי סייסן אנטרפר, וזה מסיים, מי שלא אכל יום, הוא לא יכול להגיד מחר, אני אשלים את השני הרוחות שלי, שלא אכלתי ללמוד. לא, מה שהפסיד, הפסיד. מה שהפסיד, הפסיד. רבותיי, אספנו, שאנחנו רוצים להתחנות בספר תורה, נשמע הרון הכהן, דרציה, זוכרה לברכה, וכמו שאתם יודעים, שיש מצווה בתורה שצריך לכתוב בספר תורה לעילוי נשמת, אבל תמיד אני אומר, שכמו שאמרנו עכשיו, להעלות לך את הנרות, ולהעלות את אותה הנשמה, שהיא תעלה, תמשיך לעלות, רק דרך מצוות שהבנים, הנכדים עושים, ומשפטה, תעלותך את הנרות. ככה שאין מול בני הנרות, רק אותו צדיק, אותו בן אדם שנפטר, שעושים הכל למשפטו, אז הוא עומד מול בני הנרות, שזה המנורה הטובה, הקדוש ברוך הוא. אז כל מה שעושים בשבילו יאירו את החיים שלו, כל מה שחי בה. כבר אשרינו מה תוכלתנו עם ישראל, שאנחנו מבונים, אפילו אלה שכבר נפטרו, וממשיכים לעלות ולעלות ולעלות כמו שגם מבינה תמיד אומר שהבן אדם הוא נקרא מהלך אבל המלאך הוא נקרא עומד המלאך הוא נצרה אין לו תפקיד, אין לו כלום אז הוא נשאר איך שמראה אותו אבל הבן אדם לא הבן אדם כל זמן שהוא חי הוא עולה, תעלה, עולה כשהוא מת, כשהוא נפטר ועלות חי את הנרות אנחנו מדליקים נרות, אין משפטו עושים מצוות, אין משפטו ואותה פירות של מצוות, אין נשמתו, אז הוא זוכה שהשמיים ממשיך לעלות ולעלות שאין גבול, אין סוף, אין גבול, אין גבול, אין סוף. זה הרבותיי, ורבותיי שתדעו כולכם, שיש לכם זכות גדולה, תראו רבותיי, יש לכם רבנים, אתם בבחור ישיבה יש לכם רבנים, שהם תמיד לבחם, ועכשיו בעת השם, הרישום מתחיל, זה חשוב שאלי שבא ללמוד, שככה שבעת השם ירגישו, שבעת השם ירגישו שהישיבה היא ישיבה ברוך השם, שיש בה הרבה השקעה, הרבה מסירות נפש, בעת השם שיהנו מזה, בעת השם שאפילו לא יראו לפחות שיגידו, היינו שם בעתו הזה. בתורת אביב, שמעתי טוב, טוב. גם התקבלו זה קצת מזל. מתוך כמה מאות בחורים, כמה מתקבלו טוב. העיקר הוא שילכו עם רושם של שיש פה תורה, זה העיקר, זה עבודה שצריך שאתם אחראים לזה. ככה שאתם, וזה מה שאתם יכולים לתרום למקום. מה שאתם יכולים לתרום למקום, מה? אתם יכולים לתרום למקום רק בזה שכשמסתכל עליכם, יש לכם בשורה, אלה לומדים בישיבה, תורה גדולה יש להם רבנים טובים ששומעים עליהם את זה, וכמובן לכם גם כן בעלי בתים, שאתם בני תורה, בעלי בתים ובני תורה, אני תמיד אמרתי בעלי בית בבית, אבל הוא גם בתורה, שתורתו אומנותו, תורתו אומנותו, לא בעל הבית בחוץ ובבית ובחוץ ובעל הבית. שהוא הבעל של הבית שמכתיב את התורה בבית, הוא הבעל של הבית, הוא מביא את התורה, מביא את
בחוקים, במשפטים, בתור, בבית שלו, הוא לא עובד תורה. כמובן גם אתם, העולם מסתכל עליכם, תלמודי גלטוס, כשאחד הטיסות, היה קידוש השם גדול, שהראו לנו איזה דברים של... ממש דברים ש... כמובן שהם לא קשר, אבל אחרי שכל פעם אומרים לא, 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 הם אומרים, הם אמרו, כל החיים, שאתם רואים כל העולם אוכל, ואתם רואים כל האוכל, ואתם רואים כלום, זה... יש לכם כוח, זה כוח, זה דבר, זה עם ישראל. הכוח הזה בא מהתורה הקדושה. אתה באמת נותן את כוח. אני הייתי עובר בתענינו איזה אישה, ופתאום נכנסה איזו אישה, וכאילו משהו אמר לי, ואני סתובב על שולחן לצד שמאל. היא התחילה לדבר ואני יודע להסתכל עליה. אז פתאום היה איזה שני יושב על ידי, אומר לי, רבי דוד, אל תסתובב. אמרתי לו, טוב. אחר כך, אבל את אומרת, החליטתי נשימה שהוא מתפס. אז הוא שאל אותי, אבל איך זה? רבי דוד, הייתי יושב איתך, מסתובב לך, פתאום אתה מסובב את הראש שלך, והיא באה, והיא מדברת, ואתה לא מסתובב, מסתכל דקה. למה? אתה נביא את הברוח הקודש, מה? איך זה? תסביר לי כי ראיתי, לא מספרים לי סיפורים, תסביר לי. אמרתי לו, זה התורה. ועוד אין רוח הקודש, אין נבואה, אין כלום. בדרך שאדם רוצה ללכת מולכים אותו. כשהקדוש ברוך הוא יודע שאתה לא רוצה להסתכל, אז הקדוש ברוך הוא עושה שאתה לא מסתכל. זה לא זה. אבל אם השם יודע שאתה כן רוצה להסתכל, אז הוא דרך להסתכל, אחר כך תתחרט. זה עבודה כוח התורה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, לימוד, עלייה, התורה והשמיים, ייבטל מעליכם בגזרות ובגזרות, בגזרותות, בגזרות, ואת השם תצליחו בלימודים. שמעתי שתורה ששימוע היה אש, ככה מה לבטא ושמעתי בשבועות. אני שמח. שמח שיהיה לי אש, אש של דבר, זה טוב, זה טוב, זה טוב. אשר לכם, באמת, מה אתה חושב על זה? אני עבודה ראיתי על השנה שירים, וואלה, חווים, ריקים, אין להם שמחה. אתמול כאלה, אתמול שיש לי קשתי לאחד העשים הגדולים בעולם, היה מוכים עם הטלפון. אמרתי לך, על מה יש לך לבחור? יש לך בכל, בכל, בכל. למה אתה מוכר? למה אתה? איזה לך שמחה? מה עשו? מה אמרתי? אבל אני הפסדתי באיזה עסק. אבל אז הפסדת באיזה עסק. אבל יש לך עסקים באלפים, אז הפסדת בעסק. אז מה? אז מה? קשה לי להפסיד. אתה יודע מה הרבה, מה אמרתי לו? האם אתה יודע כמה יש לך? אומר לי, אני יודע. אז מה אתה? לא, אז לא. לא, אז תרבו את זה. הוא לא יודע מה יש לו. זכור, יש לי איזה איזה. תרבותיי, אני אקח לעצמי בקרב החומר. הוא בא, עד הרבה שלו, אני אקח איתו לעולם הבא. הוא יש לו צער, מה שיפסי. התורה הקדושה שלי זה, אנחנו ניקח איתנו, נמצא את זה לדרך, לעולם הבא. אם מפסידים משהו ממנה, הוא רואה אינה איזה, איזה, ואיזה, ואיזה צעה צריך להגיד אותנו. אחרי עבודה יצא חזר. עבודה היא, אני בריא אתכם, שיש מותם, אני עושה כדי שמישות תצטרף שתצטרף. بنت بنتو لو ضوي العيالات صغرتو